ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם. ונתתי גשמכם ועיתם, ונתנה הארץ יעולה ועץ השדה ייתן פריו, וכולי, והסיק לכם דיש את בציר ובציר יסיק את זרע, ואכלתם לחמכם לשובע, ושבתם לבטח בארציכם. אם בחוקותיי תלכו, זה יפה שדה אבו. היה איזה אדמור אחד שהוא פירש ככה. הגמרא אומרת במסכת עבודה זרה, אם הפסוק הזה, אם בחוקותיי תלכו, זה לא אם, אם תרצה טוב, אם לא תרצה לא. זה אם, אין אם אלא לשון תחנונים. הקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו, אני מבקש, אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו. למה? כי הקדוש ברוך הוא רוצה להשפיע עלינו שפע של טובה. ככה הגמרא אומרת שמה, אם זה לשון בקשה, הקדוש ברוך הוא אומר, לא אם תרצה תשמע, אם לא. אני רוצה שתשמע. אז הוא פירש ככה, הגמרא אומרת במסכת יומא, כיוון שעברו רוב שנותיו של אדם ולא חטא, אין החוטא. אם רוב שנותיו של אדם עברו והוא לא חוטא, לא חטא, חצי מהחיים, יותר מחצי, רוב החיים שלו עברו והוא לא חטא, אז מובטח לו שלא יחטא. זאת אומרת, יש לו סייעתא, יש לו סיוע. מה זה לא חטא? מה זה לא חטא? לא חטא, לא עשה עבירות. בכלל? כלום, שום דבר. בכלל? בכלל. איפה יש דבר כזה? אחר כך שאלות אחר כך. בכל אופן, ככה הוא לא אומרת שם. אבל עברו רוב שנותיו של אדם ולא חטא, מובטח לו שלא יחטא. עכשיו, אז הוא אומר ככה. כמה זה חצי מרוב שנותיו של אדם? אם יש שנותנו בהם 70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה. בוא נלך לפי גבורות. גבורות, חצי מגבורות, זה 40. רוב, זה 41. שיהיה קצת יותר מ-40, זה 41. אז אם אדם 41 שנה שמר על עצמו, זהו, מובטח לו שלא יחטא. אז הוא אומר, הקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו, אם, א' מ', 41, 41 בחוקותיי תלכו, לפחות חצי, קצת יותר מחצי מהחיים, אז זה בן אדם ישמור על עצמו. וכל זה למה? בגלל שנתתי גשמכם בעיתם, ונתנה הארץ יבולה. ונתתי גשמכם בעיתם, רש"י כותב, ונתתי גשמכם בעיתם בלילי שבתות. ולרבי היד ולילי שבתות. אז פירש האדמו"ר מאוסטרוביץ' אמר פירוש מתוק. כתוב, המדרש אומר ששאל, כופר אחד שאל את רבי עקיבא, איך הקדוש ברוך הוא מוריד גשם בשבת? הרי הוא מוציא מרשות לרשות. הוא בשמיים ממעל, ואנחנו פה בארץ מתחת. זה מוציא מרשות לרשות. איך אתה, כקדוש ברוך הוא אומר, בשנה הראשונה, יציאות השבת, שתיים שהם ארבע בפנים, שתיים שם, אסור להוציא מרשות לרשות. אז הוא אמר לו, תראה, הקדוש ברוך הוא להשם הארץ ומלואה. הכל זה רשות אחת. אז מותר לו לזה, זה כמו שהוא מכניס מפה לפה. הכל זה נקרא רשות אחת, מותר. עכשיו, כתוב שכשעם ישראל עושים רצונו של מקום, טוב, עושים רצונו של מקום. כשעם ישראל לא עושים רצונו של מקום, אז כביכול הקדוש ברוך הוא נותן להם גט, ספר כריתות. יש פסוק כזה בישעיה. איזה ספר כריתות? עמכם אשר שלחתיה. כאילו יש מושג כזה גם בנביא של ספר כריתות. כביכול הקדוש ברוך הוא נותן לנו ספר כריתות. אז בן ישעיה מביא שאלה, איך הקדוש ברוך הוא נותן לעם ישראל ספר כריתות? הרי גט כתוב וכתב לה ספר כריתות ונתן בידה. הגט צריך להגיע לרשות האישה. אם הבעל נותן, מניח לה את זה בבית שלו, אומר לה זה גט שלך, היא לא מגורשת. זה לא הגיע לרשות שלה. הוא צריך לתת לה לרשות שלה. איפה הרשות שלה? הרשות שלה, ביד שלה, בסל שלה, בתיק שלה, בבית שלה, אם זה בית שלה, לא שלך, לא של הבעל. זה אם זה שלה. אבל אם זה של הבעל, אז זה לא רשותו, זה לא רשותה. בית שלה, אז אם... בית שלה, לא. בית שלה. איך יהיה בית שלה? בית שלה, מישהו נתן לה מתנה על מנת שלא יהיה לבעלה רשות. כל מה ששייך לא שייך לבעלה, לא? עניתי. תוספות בקידושין אומרים, אם נותן לה מתנה על מנת שאין לבעלה רשות, אז זה שלה. עכשיו, אז יוצא ככה. אם הקדוש ברוך הוא, כתוב שהקדוש ברוך הוא, אם יכעס על עם ישראל, ייתן להם גט. איך ייתן להם גט? אם ייתן להם גט, אז כל העולם שלו. אז אומרים שהקדוש ברוך הוא יכול להקנות רשות. אני מקנה לך רשות, זה הבלטה הזאת שלך. אז אם זה שלך, אני יכול לשים גט. ככה מתרצים. יוצא אבל, שאם עם ישראל לא עושים את רצון השם, אז כביכול השם נותן גט, אז הוא צריך להקנות לנו רשות בפני עצמו. אז זה כבר יהיה אסור לו להוריד גשם בשבת, כי זה מוציא מרשות לרשות. לכן, הפסוק אומר, אם בחוקותיי תלכו,
ואת מצוותיי תשמרו, ועשיתם אותם, תעשו את המצוות האלה, למה? אתם יודעים למה? כי ונתתי גשמכם בעיתם, אני רוצה לתת גשם בליל שבת. איך יהיה גשם בליל שבת? רק אם לא יכתוב לכם גט, אז יהיה רשות אחת, אם זה יהיה ביום רגיל, יהיה שתי רשויות, אם יכתוב להם גט. כל היהודים האלו שהקדוש ברוך הוא מצווה, שהקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, אז הכלי יקר כאן מעריך הרבה, הוא מביא שבעת תירוצים. על כל העניינים האלו של השכר והעונש, שהקדוש ברוך הוא אומר, אם תעשו את המצוות, טוב, אם לא תעשו את המצוות, אם בחוקותיי תמאסו, ואם את משפטיי תגעם נפשכם, לבלתי לעשות את כל מצוותיי, להפלכם את בריתי, אף אני אעשה זאת לכם, והשם ישמור מכאן ואילך, 49 כללות, השם ישמור. הגמרא אומרת, לא מפסיקים בכללות. אחד קורא את כל הכללות. למה אחד קורא את כל הכללות? אבל יש חי כותב, משל למה הדבר דומה? היה איזה אדם אחד, עשיר גדול, היה לו בן מחמדים, פינק אותו, שכר לו את טובי המלמדים. לימים, הבן נפל למשכב. הבן הזה לא ידע מה זה עקיצת יתוש. שמר עליו בכל משמר. ופתאום נפל למשכב, קיבל איזה, השם ישמור, שפעת רצינית, ככה כמה דברים התקבצו ביחד. מסכן היה יושב במיטה, גונח מכאבים, ונאבק עם החולי שלו. הוא שכר לו את טובי הרופאים, הביא לו רופא, הרופא אמר לו, תבלע כדור כזה, תבלע כדור כזה, זה מוריד חום, זה מוסיף קור, שום דבר לא עזר. הילד רק אוכל קצת מהתרופות, מכי, הילד לא יכול להכניס תרופה לזה, הוא הסטניס, ככה מאוד עדין, הבטן שלו עדינה, פתאום אתה מביא לו כל מיני צמחי מרפא, כל מיני זה, הוא לא יכול. הבעיה הרצינית זה שהוא לא אוכל את התרופות עכשיו, זה יותר בעיה מהחולי, עם החולי עוד אפשר להתמודד, אבל שהוא לא אוכל את התרופות, זה הבעיה. טוב, רבא שמע שיש איזה רופא מיוחד מאוד, פרופסור מיוחד מאוד, שהוא יכול להביא תרופה לילד שלו. נסע למרחקים, הלך, הביא אותו, אמר לו, איך קשה, תשמע, הילד שלי ככה וככה, אבל בדרך הוא מזהיר את הרופא, תשמע, הילד שלי לא יכול לשתות שום תרופה, הוא לא שותה שום תרופה, אני לא יודע מה, אתה תעשה, הוקוס פוקוס, הילד לא שותה תרופות, תעשה משהו. טוב, הרופא אומר לו, קודם כל, בוא נבדוק את הילד, נאבחן מה המצב, מה זה, אחר כך נשמע, מה אתה אומר? הם מגיעים לשם, הרופא אומר לו, בודק, בודק דופק, בודק את הזה, ככה וזה, קורא למשרת שהיה לפניו, תביא לי את הבלנק שלי של הדפים שאני צריך לרשום את התרופות, והוא מתחיל לרשום, רושם איזה זה בכתב של הרופאים ככה, כמו פעם, לא עם מחשב, ככה רושם, רושם, תולש דף אחד, מתחיל למלות את הדף השני, אבל אבא שלו עומד ככה מהצד, אומר, היי, הרופא הזה, או שהוא שכחן, או שהוא משוגע, שהוא לא מבין מה שאני מדבר איתו. אני לפני 10 דקות אמרתי לו, הילד, תרופה אחת לא יכול לשתות, הוא כבר מילא דף אחד, ממשיך למלות את הדף השני, תגיד לי, מה קרה לך? אתה צריך רופא. הוא אומר לילד, לרופא, דוקטור, אתה שכחת, אני דיברתי איתך, הילד לא שותה תרופות. תן לי לעשות את העבודה שלי. ממשיך לרשום, רושם עוד דף, רשם 3 דפים, נתן אותם לנער המשרת, לך לבית המרקחת, תקנה לי את כל צמחי המרפא האלו. הוא הלך, חזר ככה עמוס, צלנו על כתפינו, משארותם צרורת בסמלותם על שכמם, חוזר ככה, כאן עלים כאלו נפוחים, כאן עלים, באיזה ריח. הרופא אומר לאבא, טוב, עכשיו תביא לי איזה שולחן קטן עם כיסא, שם את השולחן הקטן ליד המיטה של הילד, לקח קרש חיתוך עם סכין ולוקח קצת מהעשבים האלו, קצת מהעשבים האלו, קצת מהעשבים האלו, התחיל לחתוך, חותך, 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 ואלו עשבים חריפים, כשאתה חותך אותם, אז זה מעלה ריח, וזה בדיוק ליד האף של הילד, הוא מריח, ומתחיל להשתעין, ומתחיל להקים, ואבא, הלו, אתה הורג עוד מהתלת שלי, אמרתי לך שתרגע, תן לי לטפל בו, תן לי לעשות את המקצוע שלי, והוא ממשיך לחתוך, ואומר, וישן לפני חדש תציעו, מוציא את הפסולת, מביא עוד עלי, והילד, מסכן, כמעט גמר אותו, אבל הוא לא אוכל כלום, הוא רק מריח. אחרי שהוא סיים ככה את הטיפול, אמר לאבא, עכשיו תוך שעה אתה תראה שיפור, ככה, טיפול, שיפור משמעותי. באמת, אחרי שעה, הילד מרגיש ככה יותר טוב, נושם יותר טוב, פותח את העיניים, יכול לדבר יותר טוב. אמר לו, מחר אני אבוא, אבל מחר הטיפול כבר יהיה יותר קל. באמת, למחרת הוא בא, עולם חדש, פנים חדשות באו לכאן.
אז האבא אומר לרופא, תגיד לי, מה עשית בהם? הוא אומר לו, תשמע, כשאתה אמרת לי שהילד לא יכול לשתות את התרופה, אני ראיתי, הילד באמת לא יכול לשתות את התרופה. הבנתי שהילד עדין לא. כשהילד עדין, אבל תרופה צריכים לעשות, אז מה, מה עושים? אז חותכים את התרופות, חותכים את העשבי מרפא, הוא יריח את התרופה, ואז כשהוא יריח, בלי לשתות, העדים של הזה, הריח של הזה, יפעל את פעולתו. אז אומר רבי נשחי, אם הקדוש ברוך הוא היה רוצה לטפל בבן אדם, השם ישמור, יכול לטפל בבן אדם בלי הרבה דברים, בלי, הוא לא צריך כל כך הרבה דברים, קדחת, שחפת, כל 49 הכללות שפה, עוד 98 בפרשת כתבות, דוד יצח ואדום, שמה הוא צריך כל כך הרבה? מה? מספיק להביא איזה בן אדם, להביא, השם ישמור איזה וירוס אחד קטן, וזהו, בן אדם שוכב במיטה, לא יכול לזוז. איך שפעם, כשהולכים חיילים, השוטרים, רוצים לתפוס איזה מבוקש. אני זוכר שפעם ראיתי תמונה שתפסו את ברגותי, זה שם רשעי מרכב. מלא חיילים ככה מסביבו, כל הזה. הוא באמצע, כמו איזה מלך בגדוד, ומלא, הוא עם הידיים שלו קשורות, מלא מסביבו. כשהלכו לתפוס אותו, כמה תצפיות, כמה חיילים עומדים פה, עומדים פה, עומדים פה. עד שהגיע הרגע, תפסנו אותו. עכשיו הוא נמצא בבית סוהר. עם תנאים מגבילים, גדרות של תיל, שומרים, שומר בפתח של הבית כלא, כמה שומרים, יש תנאים, מתי זה, אסור לו, לא, משפחה לא יכולה לבקר. כשהקדוש ברוך הוא רוצה להשבית בן אדם, איזה כאב ראש אחד, איזה מיגרנה אחת, הדלת תהיה פתוחה, חלונות פתוחים, שום שוטר לא ליד הדלת, אתה שוכב במיטה, אף אחד, אבל הבן אדם שוכב. כשהקדוש ברוך הוא רוצה להשבית בן אדם, הוא לא צריך הרבה. אז למה הקדוש ברוך הוא כתב כל כך הרבה? והפקדתי עליכם, השם ישמור, למה צריך את כל זה? היא גופה. בגלל שהקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל, ובגלל שהוא רוצה לא לתת לנו את זה, אז הוא הביא לנו רק את הריח. תריחו את זה, תריח, זהו, אני נבא, לא צריך. והריח הזה זה מה שירפא את עם ישראל. לכן בפרשת התוכחה לא מפסיקים באמצע. אם היו קוראים שלושה פסוקים, מפסיקים. היו עושים ככה... נושמים בין לבין, אז כבר לא היה ערך, זה לא היה מבהים את הבן אדם. אבל כשבן אדם שומע פתאום, טאפ, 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 אוי, מה זה? נבהלת? זהו, זה מה שאני צריך, שתיבהל. רגע שבן אדם נבהל, תעשה קצת חשבון, מה אתה עושה פה? בשביל מה באתי פה לעולם? ואז בן אדם... יש כאילו רואה שהשלמות של הקריאה בנרח אחד, זה בעיקר מהסיבה שיש למעשה מאחורי כל מי שאני עושה ברכות. אז כדי לקבל את אותם ברכות, אז גם השלמות אחד. יש בסוף ברכות, יפה. אבל זה העניין של... אף זאת ביותר ברצועבן, לא מנסים לו גאהתים, זה כאילו זה הסיומת. יפה. אבל זה העניין של פרשת התוכחה. יש בפרשה, נסיים בזה, זה לא דבר, זה... בפרקי אבות אנחנו קוראים, רבי יעקב אומר, כל העושה מצווה אחת, קונה לו פרקליט אחד, כל העושה עבירה אחת, קונה לו קטגור אחד, תשובה ומעשים טובים, כתריס בפני הפורענות, כל העושה מצווה אחת, קונה לו פרקליט אחד, מה זה כל העושה מצווה אחת? קונה לו פרקליט אחד, אלא מה חשבתי ש... אני לא יודע חשבון, מצווה זה אחד, ופרקליט זה אחד. מה אמר, מצווה זה שתיים? אז היה אומר מצוות. כל העושה מצווה זה אחת. אבל אומרים שכל העושה מצווה אחת, יש הרבה מצוות. הרבה מצוות יש. בן אדם במהלך החיים שלו, להגיד לך שהוא יכול לדקדק בכל המצוות, קשה. בן אדם משתדל, בסדר? אשריו אשרי עם ישראל. אבל העצה, אבל לפחות שבן אדם משתדל, מצווה אחת, מכל מה שזה, תסתכל על הסדר יום שלך, מצווה אחת תקבל על עצמך, שבמצווה הזאת אתה, לא משנה מה השאר, אבל במצווה הזאת אתה עושה אותה אחת ככה, מיוחדת. כולה עושה מצווה אחת, ומקונה לו פרקליט אחד. פרקליט זה סנגור טוב, סנגור שהוא בעל כוח גדול, אבל שלפחות יהיה מצווה אחת. בן אדם שבדבר אחד קטן, במצווה אחת מכל המצוות שמקיפות אותו במהלך היום, אז מהשעה שהוא קם עד השעה שהולך לישון, קח לך דבר אחד שאתה תקפיד עליו ואתה תשתדל במשך כל הזמן. לקחת למשל ברכת המזון מתוך ברכון. מישהו פעם שאל את הרב שך, הרב אני לא יכול לברך את כל ברכת המזון מתוך ברכון. אז הוא אמר לו,
קבל על עצמך שאת הברכה הראשונה תברך מתוך ברכות. מי ברוך אתה השם, האל הזן אותנו, עד ברוך אתה השם הזן את הכל. כמה זה? 20 שניות מתוך ברכות? 20 שניות תיתן לקדוש ברוך הוא. זה אתה יכול? כן. טוב, הוא התחיל. כשהוא הגיע לברוך אתה השם הזן את הכל, אמר מה, זהו, עכשיו נסגור את הסידור. כבר הסידור פתוח, כבר הסידור פה לידי. המשיך את כל הברכה מתוך הברכות. וכל העושה מצווה אחת, קונה לו פרקליט אחד. החידה מספר בספר שבע גדולים, שהיה איזה אדם אחד, בזמן פרעות תח ותת, זה היה בזמן הקוזאקים, שם ישמור, היו כל מיני עיקרים, אלמלא מוראה של ברכות יש את רעי החיים בלעו, והמשטרה הייתה מפחדת מהם, לא, לא, זה לא עניין אותם מה שהם עושים, והם אמרו, למה אנחנו חיים, אנחנו צריכים לחיות בעוני, היהודים חיים בעושר, הם הסתובבו, קהילות שלמות, הם הלכו מקהילה לקהילה, מקהילה לקהילה, והרגו, הרגו יהודים, השם ישמור, השם יקום דמם. רבי שמשון מאוסטרופולי, קדוש עליון הוא היה, הוא נהרג באחת הקהילות האלו. החידה כותב עליו שהוא היה עומד בתפילת 18, והוא לא הרגיש בכלל שהרגו אותו. הוא לא הרגיש. מרוב שהיה דבוק בכלל, הוא פה והראש שלו, סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה. מריך נעצו בו את החנית, את החרב, הוא בכלל לא הרגיש שום דבר. הוא לא פה. הרגו אותו, השם יקום דמו. אז הם היו מסתובבים מקהילות לקהילות. אז מרן החידה מספר, היה איזה יהודי אחד שבזמן הפרעות האלו שמע שאלה הרשעים האלו מגיעים, תפס את הרגליים, התחיל לברוח כל עוד נפשו בו, בורח, בורח. הוא אומר, פתאום הוא מרגיש מישהו מאחוריו, מסתובב, רואה איזה מישהו עם זקן לבן, לא ברוך, מסתובב ושומע מישהו עם זקן לבן ככה, אומר לו, אל תדאג, אל תרוץ, אני נשלחתי מהשמיים להציל אותך. אז הוא אומר לו, מי אתה? אמר לו, אני רבי משה אלשיך, מהרם אלשיך. היה כמה עשרות שנים שחי קודם לכן, האלשיך הקדוש, אותו יהודי היה מקפיד כל שבת ללמוד את הפירושים של האלשיך הקדוש על התורה. כל שבת, לא מעניין אותו. הוא לומד את האלשיך הקדוש. אמר לו, בגלל שאתה מקפיד ללמוד את הפירושים שלי על התורה, בשמיים באו לישיבה איפה שאני נמצא. הלו, יש מישהו למטה שהוא לומד את הפירושים שלך, הוא צריך עזרה, הוא צריך עזרה, ישועה. לך תציל אותו, נשלח מהשמיים להציל אותו. ככה מרן החידה מספר. זה כל העושה מצווה אחת, קונה לו פרקליט אחד. בן אדם שלוקח על עצמו איזה דבר, לא משנה מה, דבר קטן. אבל תיקח על עצמך את זה שאתה מקפיד בזה. בן אדם יראה סייעתא דשמיא, בן אדם יראה שהוא קונה לו פרקליט אחד, זה פרקליט מיוחד במינו, משהו מצוין. כל מצווה שבן אדם עושה הוא בורא מלאך, כל מצווה. אבל ביותר, אם זה מצווה שאדם מדקדק בה, זה יותר ויותר. השם יעזרנו על דבר כזה שמור. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, צריך לזה שבכל זה, כל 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 זה, כל